יאללה, בואו נעשה ככה חברים. אני עשיתי עוד בריחה, אתם רואים, ואני חייב למקם אותה בשמש. סבבה? עכשיו למה? כי יש לי פה את הנימפה היפה, המהממת, אז אני מפחד להכניס את היד, רגע אני אכניס את היד בשקט. איפה אתה מפלצת? מי לא אוכנס שלא תאכל אותי? בבקשה. יואו, לקחתי את זה. פחדתי, זה מפחיד. טוב, רגע, הנימפה שלי, עכשיו בטוח יש עליה שבלולים, מנאיקים כאלה, הנה אתם רואים? שבלולים. תרדו ממנה. ואני הולך להעביר אותה לבריחה. וואי, אני חייב לנקות אותה קודם. תראו כמה ביצים יש עליה של שבלולים, אתם רואים? טוב, בואו נעשה ככה. אני אנקה אותה מכל מיני ביצי שבלולים. הנה, ביצי שבלולים. וואי, כמה יש פה ביצי שבלולים. בגלל זה יש לה חורים בזה. הנה שבלול אחד מאפן. הנה עוד אחד זין. בואו נראה כאלה. יודעים. טוב, נראה לי שאין שבלולים עוד. אני אביא לי פה אבו נפחה אולי. הנה עוד אחד. טוב, יאללה, בהצלחה. וואי, המים חמים, וואי, תראו איזה יפה, בשמש. אני אשים לו דשא, וזהו, יש לי בריחת נמפאות. הייתי חייב לעשות פה בריחה לנמפאה. עכשיו היא תפרח. אני רוצה פרחים. פה עכשיו אני אביא לפה צמחי מים, בואו נראה. צמחי מים. אני אקח את זה. יואו, יש פה שבלול גם, שיט. אני שונא שבלולים. איפה הם באים? יאללה. בהצלחה.